של אבנר. מה זאת אומרת מי נמצא במשרד? נו. נו? נו, אתה יודע. מי כבר יכול להיות במשרד של אבנר? אבנר! מה? על מה את עובדת בדיוק? אני לא עובדת על אף אחד, חוצפן, ואני לא חייבת לך הסברים. שלום! יעלי שם, נכון? אילנה, היא שם או לא? אני לא. אילנה? אילנה? שקט! מה אמרתי לכם? שלא תהיה פותר בחיים. מה לא מוכן? תראי, רעיון, אתה יודעת מה? למה לשאול אותם כמה הרבה שאלות? אם אני יכול להשתתף בעצמי... נראה לך הגיוני להיכנס למגלית ההנהלה? הנהלה. מה אתה צוחק? את פשוט חסרת אונים, אני מרחם עליו. אתה מרחם עליי. תראה, יש פה מישהו לרחם עליו פה בידיים, זה אתה מוזנח, אתה וכל החברים שלך. טוב, אילנה, תעשי לי טובה, חזוזים לדרך. נראה סוס? חבל. אילנה, באמת חבל. את גם ככה יודעת את הימים הפרעים שלך פה. אז למה להספיק עצמך עוד יותר? אני משפיעה את עצמי. תראה, אני לפחות לא מתלבשת בבגדים יד שנייה. את יודעת משהו? את חלשה. לא נכון, אני חזקה ויש לי אופי. תגיד לי, מי חינך אותך? הורים יד שנייה? אני קיבלתי חינוך מהבית. חינוך של אבא ואמא אוהבים ותומכים. אני לעומת גדלתי בבית חם ואוהב. שגם מלמדים רק איך להתאבד. מה שתגיד משורר, אני הולכת מפה ותיזהר להיכנס למחלקת ההנהלה. ברור? מה שתגידו. לכי עד לכל הג'ט